שטוח. נכון, זה למעשה הסוף של הדבר. אבל זה החלק הכי חשוב. ככה שהם איתם מרוצה. אני לא אגיל מהכיסא, אבל... איך אתה רגיל? על כיסא חשמלי, יש לו קלנועית כזאת קטנה, הוא יוציא אותה עוד מעט, הוא יראה לכם, יש לו קלנועית קטנה שהכיסא מסתובב על הקלנועית. נכון, נכון. בזה יש כיסא אחד שהוא מיוחד, הוא הביא אותו מאמריקה איתו. הוא גר בארצות הברית, סן. כן. Sam, what's this call? This is chipping, bump and run. Shikua lo arve, gam lo temidai. Hu lo tzit lakpa, lakof et haizo haze, ve hayetu shikakel. אני התרגלתי, כל אחד בשיטה שלהם, אני התרגלתי לעשות את הבמפר ראנד, את הצ'יפינג עם יד אחד. אני בדרך כלל מרזיק את הידית של העגלה, או מליך, ואני מוריד רגל אחד, ויותר נוח לי. אני יותר... הרגע שלי יותר חופשי גם. אין בזה מה שנקרא חוקים או הגבלה, נכון? כל אחד יכול להחזיק את ה... כן, אין שאתה... אין שהם... לא החלטה. למה, יש... מה שחשוב הוא שהמחבט יהיה לכיוון הגומה, ואין בעיה, מיד ימין זה בסדר גמור. עכשיו אני... מבחינת אפקטיביות של מכה ועוצמה של מכה, יש בכל זאת נושא של משהו אופטימלי להחזיק על... נכון, אבל פה אנחנו לא עושים מכה של עוצמה, אנחנו עושים מכה של דיוק ורגש. משהו אחר. Explain to them kind of what he's doing, how he positioned his car, why that's important to be like that. מה שהוא עושה, ask him why he's not cutting for you. בוא נעשה רגע מתחת. שימו לב, מה שהוא עושה למעשה כרגע, זה מכה שנועדה, הגענו קרוב לגרין, אבל פספסנו את הגרין ואנחנו לא יכולים להשתמש במקל הזה, בגלל שיש פה דשא עבה, והכדור, אפילו מה כאן, אין לנו שליטה, צריך להקפיץ אותו. בדיוק, אז מה שהוא עושה, למעשה הוא עושה מה שהרבה שחקני גולף עושים גם בעמידה, אם אני הייתי משחק, גם אני הייתי עומד ככה, שזה מאפשר לו למעשה לפתוח את המסלול לכיוון הגומה. המקל הזה, הפנים של המקל, זה נקרא קלאב פייס, פנים ישר, הוא שומר למעשה את הצד השמאלי שלו לכיוון הגומה. אוקיי? אז בואו נראה עוד פעם. הנה הגומה. עכשיו זה רק עניין של רגש, אתם רואים שהוא די מדויק. אני למדתי שבשביל המרחק זה פה. כמה שאתם לוקחים את זה אחורה, כמה שיותר זה כמה שיותר מרחק. יותר קל לקבל את זה ככה. Boys, you see how he opens the chair? His chair is open. He's hitting the ground. Yeah, I put the ball behind me. That way I don't miss getting under the ball. That's why I sit it. I'm sitting in front of the ball. אם אני אשים את זה פה, יש יותר סיכוי שאני אגע ברצפה במקום הזה. אני שם את זה מאחוריי כבר. הסטאפ זה דבר מאוד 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 חשוב. עכשיו זה רק עניין של רגש. שהוא מכה מכה לא טובה. הגרין תמיד משופט. יש שיפועים בגרין. נשק. בדיוק. חלק מהתפקיד שלנו כשאנחנו באים לגרין
זה להסתכל, אם תראו בטלוויזיה, שחקנים יורדים מאוד נמוך, הם בודקים. אז סם, תנסה לכוון קצת שמאל. אוקיי. יש גם עוד משהו. מה אני עושה? כי אני לא יכול לנדת, כמו שהוא אמר, לראות את השבוע. אם יש מישהו שנותן מכה לפניי וזה אותו הכיוון, אז אני בא מאחריו ואני מסתכל לראות איפה זה הולך. זה כבר עוזר לי עם הכיוון. יופי, there you go. איזה יופי. איזה יופי. כל הכבוד. שלושה מדריכים פה, ארבעה אפילו. בואו נתחלק לקבוצות של מי שמגיע ראשון. אני נשאר עם המרכז. מהצד סמיר היתרנוע, פיליפ שהיית למידה, לא הייתי נותן על זה, הייתי שלי צעדה. כן, מה שתובעים לך, צריך נחל גם פה וגם פה. כן, רוצה לעשות? אני זה, בדרך כלל, המשל הזה יותר ארוך. מהצד זה גם הפרקתיים לא מבחירות שגם... אוקיי, כמה חבר'ה יכולים לבוא איתי? ארבעה, חמישה חבר'ה יכולים לבוא איתי? מה, המקלות שלו לא פה? איפה הנרתיק? אני ראיתי שהנרתיק שם שוכב באיזה מקום עומד. Yes, sir. Sam, I got somebody that can beat you right now. All right, I'm ready. I'm ready. How about you? No, I'm ready.